שלום לכם וצהריים טובים. שרי הממשלה התכנסו לישיבה השבועית, בה ראש הממשלה נתניהו פיטר את השר אריה דרעי בהמשך להחלטת בג"ץ, אבל ציין כי בכוונתו לחפש כל דרך חוקית שבה יוכל להמשיך לתרום לפעולות ומהלכי הממשלה. דרעי מצידו הגיב כי בכוונתו להמשיך ולהנהיג את תנועת ש"ס וגם להשתתף בישיבות ראשי סיעות הקואליציה. ויש גם צרות מימין עם הציונות הדתית, מיד כל הפרטים, אבל קודם הכותרות. שר הפנים והבריאות אריה דרעי הגיע באיחור לישיבת הממשלה האחרונה שבה פיטר אותו נתניהו כמתחייב בפסק הדין של בג"ץ. נתניהו הודה לשר הבריאות דרעי אך לא התייחס להפגנות או להחלטת בג"ץ בעניינו. ועוד בישיבת הממשלה, שרי הציונות הדתית החרימו את הישיבה לאחר פינוי מאחז בלתי חוקי במהלך סוף השבוע. לטענתם, מדובר בהפרה של ההסכמים הקואליציוניים. השר בן גביר דרש, חוק אחד לכולם, יש לפנות את חאן אל-אחמר. רבבות הפגינו אמש נגד רפורמת המשפט במוקדים שונים. תל אביב, ירושלים, חיפה ובאר שבע. הבוקר מארגני ההפגנות מסמנים את הצעד הבא, שיבוש הסדר הציבורי שבסופו השבתה כללית של המשק. שוב שלום לכם, איתי באולפן, נדב אלימלך כתבנו, יובל קרני, שלום חברים, גם חבר הכנסת משה סולומון מהציונות הדתית, שלום גם לך. שלום, שלום. עוד מעט נהיה איתך, אבל קודם בואו נדבר רגע על העדכונים האחרונים. נדב, אולי הכותרת של היום, נתניהו בסוף נשמע לבגץ, מפטר את השר אריה דרעי לפני כשעה קלה. כן, לקח קצת זמן, אבל כמו שהם תכננו גם בנימין נתניהו וגם אריה דרעי, עוד ביום רביעי כשהם נפגשו, זה היה למעשה התכנון, לפטר אותו בישיבת הממשלה, לאחר שדרעי מבקש להשתתף בישיבה הזו היום כשר הבריאות, שממשלה שמאשרת למעשה את סל הבריאות, התרופות, סל התרופות, ואלו תרופות ייכנסו לשנת 2023 לסל הזה. לאחר מכן, לאחר אישורים הללו, נתניהו נותן מכתב, מקריא אותו בפני פורום הממשלה על כך שהוא נאלץ בלב כבד לפטר את אריה דרעי, ואומר נעשה את הכל בצורה החוקית כדי שתחזור לשולחן הזה. דרעי מצידו אומר, שמענו אותו ברביעי, אומר אני אכנס דרך החלון, אז הוא אומר אני עדיין ממשיך לנהל את ש"ס, להוביל את ש"ס, אני מחויב לבוחרים שלי, אני אמשיך להיות בפורום ראשי הקואליציה, אבל לא בממשלה. דיברת על נתניהו, בואו נראה רגע קטע של נתניהו, לא מתייחס לעניין הזה, אבל בכל זאת. אני יודע שיש כמה נושאים בוערים, אבל תמיד אומרים אצלנו, לפני הכל, העיקר הבריאות. אז נתחיל בבריאות. אנחנו פותחים את השבוע בבשורה גדולה לאזרחי ישראל בתחום זה. הממשלה תאשר היום תוספת של למעלה מ-120 תרופות וטיפולים חדשים לסל התרופות. אני מברך את המשנה לראש הממשלה, שר הבריאות אריה דרעי, את חברי ועדת הסל ואת אנשי משרד הבריאות על העבודה החשובה שעשו בתחום זה. כן, זה היה נתניהו. אלו הדברים שקדמו עוד לפני הגעתו של אריה דרעי. אריה דרעי חשב שהוא יחכה קצת, יתחמק מהעיתונאים, אבל מזלו היה שהעיתונאים חיכו לו, והוא הגיע. קרני, לפני התגובה שלך, בואו נראה את התגובה לנתניהו. הנה יאיר לפיד. מה שאנחנו רואים זה לא ממשלה, זה קרקס. נתניהו חלש, אבל הוא צריך למנות עוד היום שר בריאות ושר פנים במשרה מלאה. בישיבת הממשלה היום פיתרו את השר דרעי בגלל שחיתות, אבל שרי הציונות הדתית נעדרו במחאה על זה ששר הביטחון שומר על החוק. במה לא עסקו? בקשישים, בסטודנטים, ביוקר המחיה, באלימות ברחובות שלנו, בהורים צעירים. אזרחי ישראל לא צריכים לשלם את המחיר על השחיתות והבלגן של הממשלה הזו. טוב, תכף נרחיב על האופוזיציה, אבל קרני, אני רוצה לשאול אותך על המהלך הזה של נתניהו. זה לא מכתב פיתורים רגיל, זה מכתב עם איזושהי התחייבות וגם התנצלות וכל מה שכרוך בזה. אנחנו יודעים להגיד מה מערכת היחסים בין שני האישים הללו בזמן הזה?
אני חושב שמערכת היחסים ביניהם מצוינת, אני חושב שהיה איזשהו דיווח על נתק ביניהם, לא קיבלתי שום עדות לנתק בין שניהם. צריך לומר משהו לגבי ההליך פיטורים עצמו, אני לא חושב שהיה בכלל ספק אם נתניהו יפטר או לא יפטר את אריה דרעי, אני חושב שמהרגע שהתקבלה החלטה של בג"ץ, אני לפחות שמעתי מהאנשים אפילו היותר מיליטנטים, מהסביבה אפילו של שר המשפטים יריב לוין, שאין מנוס אלא מלבצע את ההחלטה הזאת של בג"ץ. הבעיה יותר גדולה זה לא הפיטורים של דרעי, הבעיה יותר גדולה זה איך מחזירים את דרעי. כי אנחנו הבנו, או חשבנו, או סברנו, או כתבנו ופרשנו שבסוף יעבירו איזשהו חוק על עילת הסבירות, ביטול עילת הסבירות של בית המשפט העליון, והנה סוללים את דרכו של דרעי לממשלה, ואז פתאום מבין שהפסיקה הזאת נועלת את דרעי כמעט מכל הכיוונים המשפטיים, זה פסיקה מאוד חד משמעית עם הסיפור ההשקט, השתק השיפוטי, וכמובן הדברים האלה לא מסתדרים עם התוכנית להעביר בחקיקה איזשהו חוק שיאפשר לדרעי לחזור. יש כרגע פלונטר בקואליציה, מה קורה עם אריה דרעי? זו הבעיה הכי גדולה כרגע של אריה דרעי ונתניהו. לגבי היחסים ביניהם, אני חושב ששניהם נמצאים באותה סירה, והם צריכים למצוא את הדרך, איך לראות, איך מחזירים בכל זאת את דרעי. מעבר להשתק יש את העניין של ראש ממשלה חליפי, כדי להתמנות להיות ראש ממשלה חליפי, יצטרכו לגשת ליושב ראש ועדת הבחירות, שיחליט אם יש קלון או אין קלון, ואם זה יחליט שיש קלון, אריה דרעי ימצא את עצמו מחוץ לכנסת בכלל, לא רק מחוץ לממשלה. ברור. טוב, נדב, דיברנו על המכתבים, גם התגובה של דרעי, אבל גם על המכתב של נתניהו, בוא תן לנו ככה קצת ממה ש... כן, אנחנו נוכל לראות את זה גם על המסך, מה שאומר נתניהו לדרעי, וכך גם הוא כותב לו מכתב הפיטורים. החלטתי למנותך כמשנה לראש הממשלה ושר הפנים והבריאות, באישור רוב חברי הכנסת, בשל העובדה שאני רואה בך עוגן של ניסיון, תבונה ואחריות החשובים למדינת ישראל בכל עת ובעת הזו במיוחד. לצערי הרב, כותב נתניהו, חרף האמור, החליט בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ, כי מוטלת עליי החובה להעביך מתפקידך כשר, בכוונתי לחפש כל דרך חוקית שבה תוכל להמשיך לתרום למדינת ישראל מניסיונך ומכישוריך הרבים בהתאם לרצון העם. כך נתניהו, דרעי משיב לו בפורום הממשלה. אני יכול להגיד לחבריי בממשלה ולציבור שהיה ברור לתביעה והיה ברור ליועץ המשפטי לממשלה הקודם, דוקטור אביחי מנדלבליט, שאין לי כוונה ושלא הייתה לי כוונה מעולם ולא התחייבתי לפרוש מהחיים הפוליטיים. כך דרעי, הדברים היו ברורים על השולחן מתחילת המגעים ועד סופם. הוא ממשיך ואומר לשרים, בכוונתי להמשיך ולתרום בכל כוחי לציבור ולקואליציה, בכוונתי להמשיך ולהניג את תנועת ש"ס, להמשיך להשתתף בישיבות ראשי סיעות הקואליציה ולסייע בקידום המהלכים המשפטיים החשובים שהממשלה הזו נבחרה לקדם לחיזוק וביצור המשילות, כפי שהצהרתי אז בעת אישור הסדר הטיעון. הוא חוזר על זה שוב ושוב. צריך לומר, במעמד הזה השרה, שרת ההסברה גלית דיסטל אטבריאן, פורצת בבכי שם ואומרת למעשה אמירות של רודפים אחרי כולנו, למעשה לא רק אחרי דרעי, אחרי כולם. ברור. קרני, מילה אחרונה לגבי האפשרויות של נתניהו עכשיו. עלתה אפשרות של ראש הממשלה החליפי, אבל זה גם כן מורכב ציבורית, תקשורתית ואפילו חוקית, כדי להביא אי אמון קונסטרוקטיבי, להפיל את נכון, הממשלה. נכון, זה נשמע מאוד מורכב הסיפור הזה. גם ידענו שנתניהו, הרי נתניהו נכווה מהסידור הזה, מהקונקטורה הפוליטית הזאת בממשלת גנץ נתניהו, אחר כך הוא ראה מה קרה מזה בממשלת בנט ולפיד, הוא רצה כבר לבטל כבר את החוק הזה, שלמיטב הבנתי הוא עדיין קיים, ולכן אני לא רואה את נתניהו הולך על סיפור כזה. זה נראה גם יותר מדי שקוף, המהלך הזה של ראש ממשלה חליפי. נתניהו בעצמו צריך לומר, אמר בישיבת הממשלה הראשונה הזו, אנחנו ממשלה שונה, אחרת, בלי פריטטי ובלי הדברים הללו, והנה הוא מוצא את עצמו מתחבד בשאלה הזו, אם להפוך את הממשלה לשונה, ממשלה פריטטית. עוד עדכון שמגיע ממש עכשיו, כל הדיווחים, הרינונים, על אופציה לממשלה עם בני גנץ. וזה בלי קשר לדרעי, זה יותר קשור לקהילות הדתיות. רק נגיד שיש סברה באופוזיציה, אני גם כן פרסמתי את זה הבוקר, וגם בקואליציה, שנתניהו מאפשר עכשיו את ההקצנה וההשתוללות, כדי לייצר תנאים ללפיד ולגנץ להיכנס בהמשך, להגיד, בואו נעצור יחד את ההשתוללות. אז יכול להיות שנתניהו רוצה עכשיו להרגיע את השותפים שלו, בעיקר מימין, בטח הציונות הדתית שעושה שרירים עכשיו שלושה או ארבעה שבועות אחרי השבעת הממשלה. ליכוד אומר, הפרסומים שנתניהו, אולי גם הפרסום שלך כנראה, הפרסומים שנתניהו יפנה לגנץ או לפיד יצטרף לממשלה עם המצאה שלא הייתה ולא נבראה. ראש הממשלה נתניהו הקים ממשלת ימין לארבע שנים, וכך יהיה. טוב, רשמנו. כן. בסדר. חבר הכנסת משה סולומון, הציונות הדתית, שלום. שלום, שלום. תודה רבה שחיכית לנו ככה בסבלנות. בואו נדבר רגע על עוד עניין אחד שהיה בממשלה, החרמה
לא מגיעים לישיבה במחאה על פינוי מאחז ביום שישי. ישאל את עצמו הציבור, מה הקשר בין זה לבין זה? למה לא להגיע, להילחם, להתווכח? תראו, יש פה הפרה בוטה של הסכמים קואליציוניים שעמלנו רבות, כדי שבאמת הדברים יהיו מאוד מאוד ברורים בטרם הקמת הממשלה עצמה. והדברים האלה נכתבו לאורך זמן, כמה שבועות, היה פה מריצת הצבים, כדי שבאמת ההסכמים האלה יאפשרו לנו יציבות ובהירות גם בפני הציבור וגם בפני הממשלה עצמה. ויש כאן הפרה של הסיפור הזה. בסופו של דבר יש כאן שר בתוך משרד הביטחון שיהיה אמון על החלק האזרחי ביוש, ושר הביטחון כמובן... אבל נדמה לי אדוני שעדיין לא עברו לסמכויות. אמנם הוא שר במשרד הביטחון, אבל הוא טרם קיבל את הסמכות ואת האחריות. אז בסופו של דבר המטרה של הסמכויות האלה שדרש אותם מראש, זה כדי לייצר איזשהו מנגנון שבו נוכל לאפשר לקדם את מה שקורה ביוש, בהיבט האזרחי שלו, לא בהיבט הצבאי שלו. בהיבט הצבאי בהחלט צריך להישאר בתוך משרד הביטחון, וגלנט כשר הביטחון כמובן ינהל ויפקח על זה. אבל ברגע שיש הפרה כזו, זה אפילו שיח מקדים לסיפור הזה, שיח שבו מעלים אתגר מסוים, זה היה יכול לפתור את הפלוט. ולא להגיע באים, לישיבת ואני, הממשלה, אני, כל שרי הציונות הדתית, זה הפתרון? אז, להתנהג אולי, אתה יודע, בילדותיות אפילו הייתי אומר? ממש לא, יש כאן... דווקא, איך יפתרו את העניינים אם לא בחדר אז הממשלה? אז קודם כל, אנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה ברור, כן, ברור לממשלה, שאנחנו לא עוברים בשתיקה על דברים שהם כל כך משמעותיים לנו, משמעותיים לבוחרים שלנו. השאלה זה גם יכול להסליל מבחינתכם. אם המסר לא יעבור לנתניהו מההיעדרות הזו שלכם, יש עוד כלים בארגז הכלים, או שיש גבול לכמה אתם תשרפו את המועדון? אני לא חושב שזה המצב כרגע. יש פה ממשלה ימנית מלא מלא, 64 מנדטים, ממשלה יציבה, שהיא תמלא את ימיה, ותהיה 4 שנים. אבל אני אגיד לך למה אני שואלת. ולכן הנושא כאן הוא לא באמת העניין החרמה או לא החרמה. הנושא כאן להנחיח דבר שבו יש הסכמים מוקדמים, שבו יש דברים שמאוד ברורים לכל שותפי הקואליציה הזאת, אנחנו רוצים שנעמוד מאחורי. השאלה שלי, האם אין כאן איזשהו שינוי מדיניות של נתניהו? כי אני מסתכלת על הודעתו מיום שישי האחרון, הוא אומר עכשיו, כל מאחז שיקום יהיה בתיאום ובאישור מראש. עכשיו, אם תחת ההנחיה החדשה הזו, אז בעצם אין יותר חומש ואין יותר אביתר, ואין יותר הרבה מאוד מההתיישבות שכבר קמה. השאלה אם לזה אתם מסכימים לעיקרון הזה. זו בדיוק הסיבה שאנחנו אומרים, אנחנו לא עוברים בשתיקה על סוגיה כמו שהייתה ביום שישי, פינוי מאחז. אני כרגע לא יודע אם היה נכון לפנות או לא נכון לפנות. אנחנו מדברים כרגע על עצם העובדה שיש כאן הסכם מקדים, שאומר בוא נדבר על הדבר הזה. יש לנו אחריות על כל מדינת ישראל, זה לא איזושהי גחמה אישית. יש פה אחריות, יש פה הסכם, אנחנו צריכים לעמוד בו. יכול להיות אגב שההחלטה הייתה גם אצלנו אותו דבר. יכול להיות, אני לא יודע להגיד. אני לא נכנסתי לגופו של... אתם מוכים על חוסר התאום? החוסר התאום. יש פה הסכמים וצריך לעמוד בהם. אוקיי, כמה זמן נמשך ההחרמה? גם שבוע הבא או שזה חד שבועי? אני משאיר את זה לממשלה, לטפל. אני חושב שהשר סמוטריץ' על הדבר הזה, ובתיאום מלא, גם עם ראש הממשלה וגם עם הגלנט. יכול להיות, חבר הכנסת סולומון, שלא הבנתם שאתם כבר לא באופוזיציה? שאתם השלטון, שאתם אלו שאחראים על החוק, אמונים על החוק? זה בדיוק הסיבה שאנחנו מוכים. כי אנחנו בקואליציה, והיה ראוי ונכון יותר מצד ראש הממשלה לבוא ולהגיד, יש כאן אתגר, בואו נפתור אותו okay. ביחד. בואו נראה איך כן, אנחנו עושים את זה. כן, אבל יש גם אתגר של הקמת מאחז לא חוקי בשום צורה, אני, שוב, ואתם לא צריכים לעודד אותו בשום אני צורה. אני לא נכנס בכלל לסוגיה של אם כן או לא, נכון או לא נכון. אני מדבר כרגע... גם הראש הממשלה אמר שהדברים צריכים לעשות באופן אני, חוקי, אני אומר, וזה אומר שהדברים נעשו באופן לא חוקי. אנחנו... הוא אומר, מה שנעשה באופן לא חוקי יפונה, מה זה רלוונטי כרגע אם אתם בקואליציה או באופוזיציה, או אם אתם מכינים... אבל היא הנותנת. אני אומר, עוד לפני שאנחנו דנים בסוגיה עצמה, יש פה איזשהם כללים שקבענו בטרם הקמת הממשלה, והכללים הם שיש כאן הסכמים, ואנחנו שמנו דווקא את הנושא הזה בסוד העניינים. ולכן, בואו נדבר על הדבר הזה. יכול להיות אגב שהשר סמוטריץ' שהיה מחליט, אולי אפילו דומה למה שקרה, אבל בואו נדבר על הדבר הזה. חבר הכנסת סולומון, אני רוצה שביחד נראה שותף נוסף בקואליציה הזו, הנה השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. התרשמתי מאוד מהדברים של השר גלנט בדבר עניין של אכיפת שלטון החוק, ואכן כשר לביטחון לאומי הוא ממות שלטון החוק בעיניי. אבל לא יהיה חוק אחד לערבים וחוק אחד ליהודים, אין דבר כזה. וכשצריך לאכוף חוק, צריך לאכוף חוק גם על חאן אל-אחמר, גם על עשרות מאחזים בלתי חוקיים של ערבים שמוקמים. חוק זה חוק, לא תהיה כאן אפליה. קרני, אנחנו עוסקים הרבה במהפכה המשפטית ובכל מה שכרוך, אבל בסוף, גלנט סמוטריץ', החזית הזו היא חזית מאוד מאוד נפיצה,
קל וחומר שסמוטריץ' הוא סוחב על כתפיו אידיאולוגיה אמיתית כן. לגבי מאחזים. השאלה היא אם הקואליציה הזו יודעת לספוג ולהכיל עוד כמה פינויים מהסוג שראינו. טוב, קודם כל צריך להגיד שכל הסידור המוזר הזה, שיש שר ביטחון ויש שר במשרד הביטחון, זה מקור לכל הצרות. אז נתניהו שחיכה עד הדקה ה-90 כדי לסגור הסכם קואליציוני, אולי לא הייתה לו ברירה, ובסוף נאלץ להיכנע ולהתקפל בעקבות האיומים של סמוטריץ', נתן לו שר במשרד הביטחון. זה בעצם המקור לכל הבעיה. אבל אני רוצה להגיד על זה, זה בדיוק העניין, זה אבסורד. למה אבסורד? אני אסביר. נורמלי, אתה יודע, שיש, אתה יודע, יש שר לכל משרד, ממנים שר במשרד, סגן שר במשרד. מה זה המצאה הזאת? אז בקונסטלציה הקיימת, אנחנו ממנים שר בתוך משרד, אבל בוא נחשוב שנייה. הרי מה מדובר? יש פה שר ביטחון, שאחראי על ביטחון ישראל, על כל המרכיבים של הדבר הזה. ויש אזרחים שלנו, אזרחי מדינת ישראל שנמצאים ביוש, ויש להם עניינים אזרחיים. אנחנו לא כרגע שתחסי, זה עניינים אזרחים. אבל אתה יודע מה קורה עכשיו? השר גלנט לא סופר את סמוטריץ', זה מה שקורה. זו סוגיה אחרי שאתה תטפל בה, אני רק אומר, רק על המוזרות שאתה מדבר עליה, בסופו של דבר, העניין של שר בתוך משרד הביטחון, הוא הפתרון לסיפור הזה. תיקח את העניינים האזרחיים, תן לשר אחר, אולי בעתיד זה בכלל יהיה שר לא בתוך משרד הביטחון, שר אחר שיטפל בעניין הזה, להוציא את המנהל של... אתה מבין שזה עקום אבל, חבר הכנסת סולומון, אתה מבין שהסיפור הזה הוא סיפור עקום? אני מבין שהסיפור הזה הוא עקום מלכתחילה, שהוא עקום כבר עשרות שנים, צריך לתקן את זה, וזה תפקידו הממשלה הזאת, לתקן ולהבין שיש לנו אזרחים. היא לא תתקן, היא רבה. שוב, בדרך אל התיקון, יש כאן כל מחלוקות, אני מבין את זה, אני גם יכול להבין את כל הצדדים, אני לא בצד אחד כזה או אחר. אבל אתה רואה את גלנט. בסוף, אני מבין שהסיפור של יוש הוא נושא שאנחנו צריכים להכריע בו. ההפרדות בין העניין לביטחוני. יכול להיות שלא סופרים אתכם, אני אומר את זה באמת, כי בסוף שר הביטחון, ביום כניסתו לתפקיד, אומר, אני אעצור את כל העניינים הפוליטיים, הם יעצרו אצלם, אפילו לא יגיעו לרמטכ"ל. אז הנה, שר הביטחון זה מה שהוא חושב, לא סופרים אתכם. אכן יש כאן מיכה. ולכן יש כאן אמירה, ולכן אנחנו רוצים שיהיו הסכמים, ודאגו שההסכמים יהיו מפורטים. לא, אבל מה אתם מצפים שיקחו? אתם מצפים שבכל מהלך של גלנט בשטחי יהודה ושומרון, הוא ירים טלפון לסמוטריץ', יאשר איתו את המהלך ויתאם איתו? אנחנו מצפים שהממשלה תכבד את ההסכמים הקואליציוניים שחתם עליהם זה מכבר. זה הכל. שהמשמעות שלה... תחדד את זה. המשמעות שלה ששר הביטחון בהחלט אחראי על כל ביטחון ישראל, וזה נכון, ואנחנו לא מעררים בקיהוד על זה. אבל יש כאן איזושהי לקונה של המתפס, של בכלל המנהל האזרחי שנמצא מתוך משרד הביטחון, שאותך רוצים להוציא משם כדי לטפל באזרחי מדינת ישראל. טוב, אז קצת לפרק את משרד הביטחון, אבל בכל זאת אני אשאל אותך, בן גביר עכשיו אומר, גם בפתח ישיבת הממשלה וגם בפנים, הוא אומר דין אחד לכולם. עשיתם פינוי כזה במאחז X, עכשיו לפנות את חאן אל-אחמר ואת כל אותם צריפים, מבנים הרעים וכל מה שנבנה על שטחים על ידי ערבים. כך הוא אומר. התייחסותך זה דבר שהוא פתרון מקובל? זה לא ברור. אנחנו צריכים לאכוף, אנחנו צריכים א' להיות נאמנים לחוק. החוק הוא הבסיס שלנו, לא משנה כרגע, ואני מקבל גם כל החלטה של בגץ בשבתו כבגץ. ואני אומר, אם יש חוק שאנחנו רוצים לעמוד בו, אנחנו רוצים לייצר פה איזשהו סדר, אז נכון, כמו שאני אוכף בקרב יהודים, נכון לאכוף גם בקרב שאינם יהודים, בלבד שהדבר הזה... ואז חוק אחד לכולם, ואין מאחזים לא בצד הזה ולא בצד ההוא. בהחלט, חסוך את זה מסודרת. טוב, חבר הכנסת משה סולומון, הציונות הדתית, תודה רבה לך על הריאיון. חברים, בואו רגע נדבר גם על בן גביר, גם על סמוטריץ', גם על כל האירוע הזה נדב. בסוף הממשלה הזאת נקלעת לחריקות הרבה יותר מוקדם ממה שחשבנו, וזה גם קצת מסמל מה עוד מחכה לנו. נכון מאוד, הממשלה הזו נקלעת לחריקות תוך 3 שבועות, וכולם ידעו שזה מה שיקרה במשרד הביטחון, כולם ידעו שלשם זה הולך, סמוטריץ' רצה מאוד את התפקיד הזה, את התפקיד בתוך משרד הביטחון, וגלנט מהצד שלו, כמו שהזכרתי, חבר הכנסת סולומון, אומר ביום כניסתו לתפקיד, שהוא יעצור את הדברים האלה, הוא לא ייתן למחלקות הפוליטיות, אני לא מבין באמת מה הם חשבו לעצמם בציונות הדתית, באיזה דרך זה יקרה. היה כאן רצון לליכוד להקים ממשלה, הגיעו לדקה האחרונה, אני מזכיר לכם, לדקה האחרונה של הדקה האחרונה, להרכיב ממשלה, זה מה שהם עשו, וזה מה שקורה. ברור. טוב, נאמר שלום לחבר הכנסת גלעד קריב, איש מפלגת העבודה. שלום, צהריים טובים. שלום, ברוך הבא. טוב, לפני שאנחנו נשאל אותך, בואו נראה קצת תמונות מההפגנה אתמול. מה שאתם רואים פה היום, זו הפגנה בעד המדינה.
זו הפגנה להגנה על המדינה. אנשים שאוהבים את המדינה באו הנה היום כדי להגן על הדמוקרטיה שלה, להגן על בתי המשפט שלה, להגן על הרעיון של חיים משותפים וטוב משותף. יש פה אוהבי ישראל שבאו להפגין למען מדינה יהודית דמוקרטית לפי ערכי מגילת העצמאות, ואנחנו לא נוותר עד שננצח. תודה רבה לכם. כן, זה היה יאיר לפיד שבסופו של דבר מגיע להפגנה. זה מה, התוצר של לחץ ציבורי, של הציבור שמנער את נבחריו? ציבור לא צריך לנער את נבחריו. אני פחות עסוק בשאלה מי מהח"כים הגיע. אותי מעניין את העובדה ש-130 אלף ישראלים יצאו אתמול להפגין בערי ישראל, בעיקר בתל אביב, שבוע שלישי ברציפות, שבוע הבא כדרך אגב כבר יהיו 200 אלף ברחובות, וזה הדבר היחיד שחשוב. אבל אתה יודע, יש, אני לא רוצה לחזור על הקלישה, ובכל זאת בוא תתייחס אליה, אומרים, ההפגנה הגדולה הייתה פה, לא מזמן. הציבור אמר את דברו, אתם פשוט לא יודעים להפסיד. בסדר גמור. זאת קלישה מוחלטת, כי אני מזכיר לך שיום אחרי השבעת הממשלה שלנו, הימין גם היה ברחובות, במספרים הרבה יותר קטנים, פשוט בצורה הרבה יותר אגרסיבית, הרבה יותר גסה, הרבה פחות ממלכתית. אבל הם גם יצאו להפגין. הפגנה זה חלק מהחיים בדמוקרטיה. עכשיו, אם טוענים שההפגנה הגדולה או משאל העם היה, אז בסדר, אני אשמח שמישהו יראה לי רעיון אחד עם בנימין נתניהו, שבו הוא מדבר על פסקת התגברות ב-61, על רוב מוחלט של הממשלה בוועדה למינוי שופטים, על ריסוק תפקיד היועצים המשפטיים בכל המשרדים. בבקשה. לא, היה לזה עדויות פה ושם שעלו היה רעיונות. עדויות פה ושם. עכשיו תאמרי לי רגע, אני פשוט זוכר קמפיין של הליכוד, שבו ההבטחה המרכזית, שבה לא היו עדויות פה ושם, שבה הייתה התחייבות לבוחר. היה חינוך 0-3, והייתה עננה סביב מערכת המשפט. מתגלה שהיוצרות התהפכו. חינוך 0-3 זה יוק, זה לא נמצא, לא נזכר, לא מדברים. אבל מערכת המשפט, פתאום ליריב לוין, כבר יש 20 שנה, תוכנית מפורטת. אפשר להגיד את אותו דבר על בנט, שאף אחד לא חשב שהוא יקים ממשלה עם הבאס, ולא את כל התוכניות שלו הוא חשף. הראת לי סינק של יאיר לפיד, עכשיו את שואלת אותי על בנט. לא, אני אומרת, דברים כאלה קורים, אני אומרת דברים כאלה קורים בפוליטיקה. אז אם דברים כאלה קורים בפוליטיקה, אז הבחירות הם לא משאל העם, והם לא ההפגנה הכי גדולה. אז יש בחירות, יש ממשלה, אנחנו מקבלים שהיא ממשלה נבחרת, ואנחנו ננהל מאבק דמוקרטי שמדינת ישראל עוד לא ראתה. בוא נדבר על המאבק הדמוקרטי. מה הסיבה שאתם מחרימים את הדיונים? מסיבה מאוד פשוטה, כדרך אגב בואו רק נדייק, אנחנו מחרימים היום ומחר את הדיון בהצעתו של חבר הכנסת רוטמן לחוק יסוד השפיטה, זה מה שאנחנו מחרימים. אני ביליתי שבוע שעבר עשרות שעות בוויכוחים בוועדה. עכשיו תראי, יש רגע שבו כאשר שוברים את הכללים צריך גם לשבור את הכלים. בסדר? חבר הכנסת רוטמן, שהחליף אותי כיו"ר ועדת חוקה, שובר את כל הכללים הנהוגים בבית הזה ביחס לתהליכי חקיקה, תוך כדי שהוא משתיק ורומס את הייעוץ המשפטי של הכנסת. אני יכולה להישבע שהטקסט הזה נשמע לי מוכר מהכנסת הקודמת, אז הליכוד החרים את הוועדות באותה טענה בדיוק. רק למעט דבר אחד, לא תמצאי דיון אחד בוועדת החוקה, גם כשאני קידמתי הצעות חוק, שאני השתקתי, רמסתי את הייעוץ המשפטי של הכנסת, לא תמצאי דוגמה אחת, שאני הבאתי הצעת חוק הוועדה, ועוד התיימרתי שזאת תהיה הצעת חוק של הוועדה, לא פרטית. ואמרתי לייעוץ המשפטי, לא מעניין אותי שאין לכם זמן לגבש את חוות הדעת, אני לא אתן לכם אפילו 24 שעות. עכשיו, זה לא עניין סתם פורמלי, הרי יש קשר בין הדברים. הם עושים עלינו ניסוי כלים של מה שהם רוצים שבסוף יהיה בכל מערכת המשפט. השתקה של הייעוץ המשפטי והחלשה שלו, הפיכת השופטים לשפוטים שלהם. אז אנחנו גם יודעים להתווכח, גם יודעים לעשות פיליבסטר, גם לצאת להפגנות, אבל כשצריך לסמן לציבור שיש פה רק מראית עין של דיון, שזאת אחיזת עיניים, אז התפקיד שלנו הוא גם לקרוא את המסכה מעל פניו של רוטמן, וזה מה שעשינו היום. יש לכם הערכת חסר כלפי מערכת המשפט, כי הנה רק עכשיו ראינו שיש כביכול אקדח טעון על השולחן, ועד כמה אימו עליה יום לפני הדיון בעניינו של דרעי, ובסוף ניתן פה פסק דין ללא מורה, הכי חריף שיכול היה להיות, עם סינדול מלא מלא של דרעי, ואולי אתה יודע, דברים ש... ואת העצמאות הזו, ואת חוט השדרה הזה, ואת ההכפפת הראש רק בפני החוק ולא בפני הפוליטיקאים, הם מבקשים להרוס ולנטץ. תגיד, אתה חושב, חבר הכנסת גלעד קריב, שעל כל הרפורמה המשפטית, אתם קוראים לה הפיכה משפטית, אולי אני פחות קורא לכך, אבל בסדר. אוקיי, צריך לנהל מסע ומתן עם הליכוד, קיר המז.
יאיר לפיד, יושב ראש האופוזיציה, בוא נדבר על פסקת התגברות, הציע בני גנץ להגיע להידברות. האם אתה חושב שצריך לנהל מסע ומתן עם נתניהו לרפורמה במערכת המשפט, או שכל אחד יתבצר בעמדתו? מה שאני חושב כרגע, זה שיש פה צד אחד שמודיע כל יום כמה פעמים, בוועדת חוקה, בדברים של של יריב לוין, בהתבטאות של נתניהו, אנחנו לא באמת רוצים לנהל איתכם מסע ומתן, ואנחנו צריכים מה? לדפוק שם על הדלת. אתם כן רוצים לנהל איתם מסע ומתן? אני רוצה לומר לך משהו. כדי לנהל מסע ומתן, וכדי לקיים הידברות, והידברות זה תמיד דבר שכדאי לעשות. ואנחנו מעולם לא טענו שאין דברים לתקן במערכת המשפט. כל מערכת שלטונית, ממשלה, כנסת, רשות המיסים, הצבא ומערכת המשפט, יש דברים לתקן. אבל כדי לקיים הידברות צריך לייצר מציאות של הידברות. הם כרגע בריצת אמוק ובבליץ חקיקתי. למול הדבר הזה אין לנו ברירה, אלא להעמיד חומה. חבר הכנסת קריב, אתם לא אומרים מה כן. האם פסקת התגברות ברוב של 65 זה דבר שמקובל עליך? האם שינוי מסוים בוועדה לבחירת שופטים אחרת זה מקובל עליך? תקשיבו, אנחנו האופוזיציה. מי שקובע את קצב הריקוד, בסדר? זו הקואליציה. אנחנו נדרשים להגיב. כרגע התגובה שלנו היא לא להצעה למסע ומתן. אני מבין שאתם רוצים שאנחנו נאמר, נפרט את כל ההסכמות שלנו למסע ומתן שלא קיים. שלא קיים. ולכן לי יש תפקיד. התפקיד שלי כרגע הוא קרב בלימה. אחרי שנצליח לבלום, ואני אומר לך שאם יהיו 500,000 ישראלים ברחוב, ואם אנחנו נראה את המחאה כמו שהיא עכשיו מתחילה להתארגן, הולכת וגדלה, נצליח לבלום. אחרי שנבלום, אפשר לשבת ולדבר על המון דברים. מה המחאה בחוץ יכולה לעזור מעבר למאבק שלכם כאופוזיציה? זאת אומרת, מה הערך של ההפגנות ברחוב? יש פה שני שלבים. יש שני שלבים בסיפור הזה. קודם כל קרב בלימה, מכיוון שהם מבצעים בליץ, צריך להבין את זה. הם פשוט רצים בריצת אמוק לגמור את הסיפור הזה לפני התקציב. אז כרגע יש רק דבר אחד שצריך לדבר עליו, בלימה. אחרי שנבלום, אם תגיע ההצעה מהצד השני, תמיד אפשר לדבר. אני כדרך אגב, למשל, כולם אומרים, פסקת התגברות, פסקת התגברות, פסקת התגברות. אתם יודעים, יש עוד מנגנונים שמבטיחים איזון בין בית המשפט העליון לבין הכנסת. אז מה? אדרבה, למה לא מדברים עליהם? בבקשה. בבקשה, הרי תראי, הממשלה הקודמת הקימה ועדה לעבוד על חוק יסוד החקיקה. חוק יסוד החקיקה בדיוק מדבר על הדברים, על הדברים הללו. אז בהחלט, אם רוצים להעביר חוק יסוד חקיקה, שלמשל יקבע מה המעמד המיוחד של חוקי יסוד, בסדר? איך מחוקקים את החוקים האלה לא כמו חוק רגיל. Okay. אז אם יש הסכמה על המעמד המיוחד של תהליך החקיקה החוקתי, אפשר לומר שבית המשפט העליון לא יתערב בחוקי יסוד, אבל כשמשנים פה חוקי יסוד כמו החלפת גרביים, אז אפשר לומר שבית המשפט העליון מנוע מלטפל בחוקי יסוד? אתם מוזילים את חוקי היסוד. אפשר לדבר על הרכב הוועדה למינוי שופטים, בסדר? אתם רוצים להוציא את הלשכה, אנחנו רוצים שצריך את הלשכה, העיקרון הוא חשוב. האם הפוליטיקאים במדינה שבה אין הפרדת רשויות אמיתית בין הכנסת? לא כן, נכון, אוקיי. שולטים. טוב, בוא רגע נדבר, המארגנים של ההפגנה שהזכרת, מדברים כבר על השבתה כללית של המשק ועל עוד כל מיני צעדים ככה יותר משמעותיים. עד לאן אתה חושב שצריך לקחת את הדבר הזה? חסימות כבישים, שביתה כללית? כל מה שאפשר לעשות בדלת המוטב של החוק. בסדר? כל פעולה אזרחית שאפשר לבצע בדלת המוטב של החוק, ראוי שתעשה אם הם ממשיכים בבליץ. אני כהורה לילדים במדינת ישראל בחינוך הממלכתי, ברגע שתצא קריאה לא לשלוח את הילדים לבית הספר הממלכתי, כי זה לא רק... קריאה של מי? מי אמור לקרוא את הקריאה הזו? יש היום התארגנות יפה מאוד, עוצמתית מאוד של המחאה, טוב שהיא לא מובלת על ידי המפלגות. אני לא אשלח את ילדיי לבית ספר, כשתצא קריאה... על השבתה. בוודאי. אני חושב שכרגע אנחנו מדברים פה רק על מערכת המשפט, אבל הממשלה הרעה והמקרטעת הזאת, אני בנאום את שבוע שעבר קראתי לממשלת הגרוטיאדות, אוסף של מכונת גרוטאות הממשלה הזאת נראית, קיבלנו את ההוכחה כבר עכשיו. אני עם ממשלת ימין על מלא מלא, ראינו מה היה ביום שישי בגבעות, מה היה היום בישיבת הממשלה. אם לא הלכנו פה יותר מדי רחוק, שאתה אומר... לא נשלח ילדים לבית ספר. כשממנים לי את אבי מעוז, הגזען, הקנאי, ההומופוב, האדם שעומד פה כל שבוע ומקלל את ילדיי כיהודים רפורמים בישראל, וממנים אותו אחראי על התוכניות של ילדיי בבית ספר, אז מה אני צריך? לשבת ולומר, אוי אוי אוי? לא. ת,
תהיה פה השבתה. ממשלה שרוצה לרמוס את החינוך הממלכתי במדינת ישראל, ממשלה שרוצה לתת מיליארדים למערכות חינוך שמפרות את החוק ולא מלמדות את אחוזי הליבה שהם צריכים, ממשלה שרוצה לפגוע בילדים שלי כדי לתת תיעדוף לילדים שההורים שלהם לא מלמדים אותם ליבה, מה אני צריך לעשות? לומר, אני שואלת אותך, מה אתה צריך לעשות? השבתה, וכשתצא הקריאה להשבתה במערכת החינוך, אז השבתה, וכשתצא הקריאה להשבית את חברות ההייטק, כלא יהיה במדינת ישראל הייטק, כשהמדינה הזאת תיראה כמו הונגריה וכמו רוסיה, אז נשבות. ובסופו של דבר, תראו מה קרה ביום שישי, דיברתם סמוטריץ' למול בן גביר, למול נתניהו, תאמרו, מי חושב על המפקד בשטח? על הקצינה שעומדת שם למול נערות הגבעות? מישהו חושב עליהם? על הבנים ולילדים שלנו שהולכים לשרת בשטחים למרות שהם מתנגדים לשהייה של צהל בשטחים? ואנחנו כבר 55 שנים, הציבור הענק שבעד פתרון שתי המדינות, אנחנו הולכים ומשרתים שם בגבעות ומגנים על כל מדינת ישראל, כולל על ציבור המתנחלים. מישהו חושב על הילדים שלנו שהם הקצינים שם בגבעות, בריב הסמכויות האלה בין בן גביר לבין גלנט? ואפרופו חן אל אחמר, בוא נראה אתכם גיבורים גדולים. בוא נראה אתכם גיבורים גדולים, מפנים את חן אל אחמר. אוקיי. ממשלה של סיסמאות, ממשלה של מאבק בין קיצוניים לבין שרידי הממלכתיות בליכוד, זה ייפול הרבה יותר מהר ממה שכולם חשבו. אוקיי, חבר הכנסת גלעד קריב, העבודה, תודה רבה לך שהיית איתנו. טוב, ממשיכים חברים איתכם. אולי נתעכב רגע על המשפט האחרון של חבר הכנסת קריב. מה הסיכוי שבסופו של דבר מימין מאגפים את נתניהו כך שאין ברירה? הנה, היום מציג איתמר בן גביר לשרי הממשלה, מקומות שבהם צריך למעשה לפנות אותם, מקומות שהממשלה עדיין לא פינתה, מבנים שנבנו על ידי ערבים ביהודה ושומרון, ואומר חוק זה חוק, ראינו מקודם את הדברים שלו, אומר אנחנו לא יכולים לעשות כאן אכיפה בררנית, אם אנחנו רוצים לאכוף, אוכפים את הכל, וכן אומרים גם את חן אל אחמר, ואנחנו רואים את האיגוף הזה מימין, גם בתוך הליכוד. מחר גם בתוך מגיעים הליכוד, לשם יש חברי כנסת שאומרים לנתניהו, צריך לפנות את חן אל אחמר, בין אם זה טלי גוטליב, בין אם זה דני דנון וכן הלאה. כן, קרני, מילה שלך על חן אל אחמר, זה דבר ישים בכלל? זה עוד מוקש בדרכה של הקואליציה הזאת, זה ימשיך את מה שקרה עכשיו עם הפינוי של אותו מאחז, אלה דברים שאנחנו נראה אותם חדשות לבקרים, השאלה באמת, אם זה יהיו אירועים נקודתיים, שעוד איזושהי מאמורה של הקואליציה הזאת, או משהו שיכול להוביל למשבר של ממש. ברור, נדב אלימלך, יובל קרני, תודה רבה חברים, שהייתם איתי. עכשיו אומרים שלום לחברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד, שלום. שלום רב. בוא נדבר רגע על ההפגנה שהתקיימה אתמול. 100,000 אנשים יוצאים לרחוב, נכון, הם לא הציבור שהצביע עבורך, אבל בכל זאת הם זועקים את זעקתם. זה דבר שאת לוקחת אותו בחשבון? במסגרת השיקולים שלי לחוקק חוק, הדבר היחיד שאני לוקחת בחשבון זה טובת מדינת ישראל, טובת אזרחיה, הערכים שלי וצו מצפוני. אני יושבת בוועדת חוקה, חשבתי אולי חברי האופוזיציה יגיעו. חשבתי אולי בגלל זה יום ראשון, יש להם תירוץ לא להגיע, כי אנחנו מכנסים ועדה גם בימים שהוועדות לא מתכנסות. מצופה שהאזרחים יקבלו את השופר שלהם באמצעות נבחריהם בכנסת, בוועדות השונות. לא יעלה על הדעת שבוועדה כל כך חשובה, כשבאמת מובאים לכאן. גם אתם לא הייתם בקדנציה. טובי הפרופסורים מכל קצות הקשת, טובי הפוליטיקאים בדימוס שמגיעים, ויו"ר הוועדה שלנו נותן זכות דיבור שם, באמת לכל אחד ואחד. חברת הכנסת גוטליב, גם אתם החרמתם את הוועדה בפעם הקודמת. אנחנו לא החרמנו, לא נתנו זכות דיבור בוועדות. לא. אנחנו החרמנו כי לא נתנו לנו זכות דיבור, והסרטונים שנמצאים ברשת מדברים בעד עצמם, בעד ביזוי האופוזיציה, שתפארת הכיעור של הביזוי הזה נלמד מהתנהלותה של היועמ"שית מיארה, שהיא לא רצתה אותנו ולא ספרה אותנו בהסכם הגז. אני מתעקשת לדעת, האם 100,000 אנשים שעוזבים כל עיסוק אחר ויוצאים כי אכפת להם, כי הם חושבים שדורסים פה את הדמוקרטיה, אבל אני לא מדברת רק על ציבור כמובן. אני חייבת לומר לך. אני מדברת גם על אנשים מאוד מאוד בכירים, חלקם ימנים. אני חייבת לומר לך שבאמת, אני מסתכלת על ההפגנה הזו, קודם כל של כבודם של המפגינים במקומה מונח, וזו תפארת הדמוקרטיה, ובסדר גמור, עד רבה. אבל כשאני מסתכלת לעומק, את שואלת אותי אם זה משפיע עליי, אני בהצבעה החשובה באמת. בבחירות קיבלנו למעלה מ-2.5 מיליון בוחרים שנתנו בנו. זה נותן לכם זכות לעשות כל מה שאתם רוצים? למה? אנחנו עושים כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו עושים כל מה שאנחנו מאמינים בהתאם לצו מצפוננו ולמצע המפלגות שלנו שצריך לעשות. וכן, אם הייתי שומעת שם באנשים שמפגינים משהו ענייני שאנחנו עומדים לפגוע בדמוקרטיה, הרי את לא שומעת כלום. לכן רציתי להגיד למפגינים, מוטב ש
יתהו אם לא משתמשים בהם אותם אנשים שהשקיעו כסף, כסף אפילו במדינות ערב ומעמותות שונות ומשונות, בכל מה שקשור לקריים מיניסטר. אני לא אומרת, אני אומרת רק תבדקו שלא משתמשים בכם לאיזשהו מנוע שמאחוריו יש שנאת נתניהו ולא שום דבר אחר. כי אם אני, בתור מחוקקת, כשלוקחת חלק גדול בתוך הרפורמה הזו, כשכל מה שמעניין אותי זה להיטיב עם אזרחי המדינה, וזה אומר שאני סומכת על נבחרי ציבור יותר מאשר על נציגים מלשכת עורכי הדין שישבו בוועדה למינוי שופטים, על כל הקומבינות והיד וחצי מיד שלי שם. אז אני מסיקה שאין עניין להגיע להסכמות רחבות ולעשות את הרפורמה. אתם... כדי ש... אני עם כל הכבוד, באמת, אני אומרת לך כפוליטיקאית לפני הכל, אני מאמינה בכוחי כחברת כנסת עם כוח קואליציוני של 64 חברים. בהסכם הגז, כשוויתרו על מים טריטוריאליים לא ספרו אותי. אז עם כל הכבוד, אני יודע דבר אחד, שהדבר היחיד שמניע אותי זה טובת העם שלי. הדבר היחיד שמניע אותי זה שהרשות השופטת תדון במה חוקי ולא חוקי. טובת חצי מהעם שלך, רגע, חצי השני רק שנייה, רק דקה, שהיא תדון במה חוקי ולא חוקי, לא במה טוב או לא טוב, זה באמת תורות שלמות שקשורות לעולם המשפט, כי אנחנו, הרשות המחוקקת, ניצבת לצד הרשות השופטת, והרשות השופטת לא תצפצף על זכותנו לחוקק. את לא חוששת מה יקרה כשתעבירו יותר מדי כוח לפוליטיקאים? היום זה טלי גוטליב, מחר יגיע אדם שהוא בעיניי חסר אחריות, יקבל את כל הכוח הזה שאתם נתתם לו ליד. את יודעת מה ההבדל בין נבחרי ציבור לשופטים? נבחרי ציבור נבחרים מחדש כל 4 שנים, צריכים להוכיח את עצמם כמחוקקים נכונים, כנבחרי עם טובים, הם נבחרים כל 4 שנים, שופט נבחר עד סוף חייו. דרך אגב, ההיסטוריה מלמדת אותך, היסטורית, שבכל שנותינו במדינת ישראל, המחוקקים לא פגעו בזכויות אדם. לעומת זאת, הבגץ, בשבתו כבגץ, פגע לא רק בזכויות אדם, הוא פגע גם בביטחון מדינת ישראל, כך שהוא אפשר לעזמי בשארה לתבוע את ישראל, בהתערב בנועל שכן. לא, הוא גם הרבה איתי רגע, רק שנייה, רגע, הוא התערב בנועל שכן, כי הוא לא הבין של דמם של חיילינו סמוק יותר, ובעניין המסתננים, ובהרס בתי מחבלים, שלא ילמדו אותנו רק רגע איך דואגים לאזרחים. טוב, אבל זה קצת הצגה חד-צדדית של תפקידו של בגץ, אבל אני בכל זאת רוצה לשאול אותך על עוד עניין רלוונטי אחר. שר הפנים והבריאות אריה דרעי מפוטר בישיבת הממשלה, נתניהו למעשה מפטר אותו על פי פסק הדין, כך היה צריך לנהוג? כשלעצמי כבר הבוקר אני הרי ניסיתי להגות פתרון שהוא לא יהיה פתרון קיצוני, כמו שאני לדוגמה חושבת שחוק החסינות ממילא מאפשר לא לקיים צו שיפוטי, אז ברור שלא צריך לעשות שימוש בחסינות, אלא במקרים דחוקים מאוד. בעיניי מה שבית משפט עליון עשה כשהוא אמר שהחוק היסוד שאנחנו חוקקנו פחות סביר מהמחשבה שלהם, אבל מצאתי פתרון אחר והצעתי אותו היום בוועדת החוקה, ולפי הפתרון המוצע עוד לפני כל הרפורמה, להוסיף בחוק יסוד השפיטה הוראה ברורה שקובעת שבית המשפט אינו מוסמך להתערב במינוי של שרים או בכל מינוי שעובר בטרם המינוי את אישור הכנסת או הממשלה. אז לחוקק את זה ואז להשביע את דרעי מחדש. נכון מאוד, פתרון מצוין. ככה זה כשחושבים שהרשות המחוקקת היא באמת, כשבזים לרשות המחוקקת, הרשות המחוקקת תמצא פתרון. אבל בסוף זה התחכמות, ואני רק חדד, את אומרת, התחכמות, אין שום התחכמות, זאת האמת לפנים. אם אני נתניהו, אני בכלל לא מפטרת אותו. לא, זה לא התחכמות בכלל, נתניהו פיטר אותו, ונתניהו פועל מתוך באמת רצון לשמור על ממלכתיות שקשורה לכיבוד הרשויות השונות. אני כשלעצמי אומרת, כשרשות אחרת לא מכבדת אותי, לא בהכרח אני צריכה לכבד אותה. אבל לא אני הנותנת בעניין, אני מציעה בשבתי, בעבודה לחוקה חוק ומשפט, הצעתי פתרון מחץ. אנחנו צריכים להוסיף את הדבר הזה, כי אני סומכת על המינוי שלנו, את המינוי שעובר את אישור הכנסת והממשלה, יותר מאשר על בית משפט עליון, ולכן זה אי אפשר יהיה להתערב בזה. נחוקק את זה תוך שבועיים, מקווה מאוד שדעתי תתקבל. השמענו את זה היום בוועדה, זה ככה הפתיע, אבל ראינו שיש לזה חיזוק גם מאנשי אקדמיה, וגם מאנשים שהם לא אוחזים בדעות הפוליטיות שלי, וכך נעשה. אם מזלזלים ברשות המחוקקת, הרשות המחוקקת תשמור על עצמה. שאלה אחרונה לסיום, שרי הציונות הדתית מחרימים היום את ישיבת הממשלה, מתחיל איזשהו קרב סמכויות בין השר סמוטריץ' שקיבל אחריות על יהודה ושומרון, לבין שר ביטחון גלנט שלא רוצה לאפשר כניסה. דעתך? לכן אני אומרת כל הזמן, אחד, אנחנו רק בהתחלה. הם ילמדו כל אחד את הסמכויות שלו, עד איפה מהדקים ועד איפה מדייקים, כשברור שכל אחד דואג, כל אחד לסולם ערכים מאוד חשוב. כשלעצמי, אני בעד ארץ ישראל השלמה כידוע, אני בעד הרחבת ההתיישבויות. מאחז זה לא התיישבות, מאחז קטן, צריך לראות מה זה גורם לצהל, כמה צריך להשקיע חיילות בתוך המקום הזה, ואני כן בעד, בעד מאוד, הרחבת ההתיישבויות, לתפארת המדינה היפה הזו שלנו. אז את מגבה את ההחלטה של גלנט? אני לא שיקול דעת המקצועי, אני אינני אוחזת בסגולות שלא כותרת לעצמי כתרים. אני אומרת שילמדו גם השר סמוטריץ' וגם השר גלנט, ששניהם אמונים על אהבת הארץ ועל ערכים טובים של שמירת ביטחון מדינת ישראל ושמירה על ארץ ישראל. אני בטוחה שהם ימצאו את הדרך, זה ההתחלה. ההחרמה זה
הזאת הייתה ילדותית לדעתך? לא, אני חושבת שמותר לנו, את יודעת משהו, מותר לנו גם לעשות מעשים שיש בהם איזושהי אמירה, זכותו לסמוטריץ' לדעתו, אנחנו עוד נתווכח, אנחנו לא משובטים, אנחנו לא חייבים להשלים. דבר אחד אוחז את כל הקואליציה הזו, שקיבלנו מנדט לממשלה יציבה לארבע שנים, אנחנו לא חייבים להסכים על הכל, עוד נצטרך לשכנע אחד את השני מאוד, אולי נשתכנע, אולי לא, אבל אנחנו נעשה פה טוב לעם ישראל. חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לך. טוב, עכשיו מצטרפים אלינו שני חברי כנסת לשעבר, שלום יהודה גליק. שלום ויום של הערת פנים, טוב. לך מורן וגם לידידי היקר דניאל. תן לי להציג אותו קודם כל, שלום דניאל בן שלום, סימון, שלום, לשעבר שלום. חבר כנסת במפלגת העבודה. בוא נדבר יהודה, נתחיל מההפגנה אתמול, מה ראינו פה בעצם? ראינו שברוך השם מדינת ישראל, מדינה עם דמוקרטיה חזקה, ואזרחים שאכפת להם. שאמורים לשנות משהו במדיניות של הממשלה הנוכחית גם? זה אופייה של הדמוקרטיה, שמשמיעים קול, מוחים, וממשלה אחראית מאזינה ולוקחת בחשבון גם את עמדת המתנגדים לה, אבל בראש ובראשונה היא מובילה את מדיניותה. כלומר, מצד אחד, אם חלילה, בגלל הפגנה, הממשלה תשנה את כל גישתה, זה אוי ואבוי לדמוקרטיה. אבל אם מצד שני הממשלה לא תאזין ולא תקשיב לרחשי הלב של כלל האוכלוסייה, גם אוי ואבוי לנו. אז אני שמח שהממשלה, ואני מאוד מאחל לידידי יריב לוין, שיוביל את תוכניתו וחלילה לא יעצור אותה בגלל הפגנות. מצד שני, שיהיה קשוב לביקורת וביקורת קונסטרוקטיבית, וכפי שגם הוא אמר, ש... ברור. יהיה פתוח לשינויים. דניאל, אני רוצה לשאול אותך, זה נראה שמה שמתדלק את המחאה הזו, זה דווקא חוסר היכולת של הממשלה הנוכחית להקשיב גם למתנגדים לה. זה נכון לסרטט את המשוואה? אני לא יודע, אני רק אומר שהממשלה הזו רק התחילה. היא עוד לא התיישבה. והפגנות הן בעצם קריאת כיוון של הציבור. אנחנו לא איתכם בסיפור הזה המשפטי, אבל הם לא דיברו על דברים אחרים. יש פה בעיות חברתיות, כלכליות, יש פה ערבים יהודים, שום דבר. כרגע מתעסקים בעידן המשפטי, שהוא בעצם עמוד השדרה המוסרי של המדינה. הייתי אתמול בהפגנה בירושלים, זה היה מחזה מלבב, היו אמנם רק כמה אלפים, אבל ככה הדמוקרטיה מדברת. היא שולחת אנשים החוצה כדי להעביר מסרים לממשלה. וזה פשוט... כמו שאמר יהודה גליק ידידי, אתה עדיין ידידי או שאני יכול להגיד? לכבוד לי, תודה רבה על הכבוד. הוא חנך אותי כחבר כנסת, אני מספר לך, מורן, לקח אותי להראות לי את המקום, ואני לא ייחסתי איזה חשיבות, לקח אותי לסיור בהר הבית. אני בא לכנסת, דבר ראשון לא קראתי להר הבית. לא ידעתי עד כמה זה מצב חמור, כי אני הופעתי בכל העיתונות של המתנחלים, בן סימון איתנו. דברים שלומדים אחרי קילומטרש בכנסת. מי שלא היית פה כדי ללמד אותי את זה, אתה זוכר? ואז שמו את התמונה שלי, אמרו לי במפלגה, תגיד, מה איתך? עברת אליהם? אמרתי, לא, הלכתי רק לסיור עם יהודה גליק. אמרתי, מה, אתה לא מכיר אותו? הוא מספח, לכן אני אומר לך, זה אלה קולות של הציבור, שאני מקווה מגיעים לממשלה, וככה צריך להתנהל דמוקרטיה. ברור. טוב, יהודה גליק, בוא נדבר רגע על האם נכון או לא נכון שפוליטיקאים יתערבו בהפגנה ספונטנית כזו שיזם הציבור. אני שואלת את זה אפרופו ההחלטה של יאיר לפיד, לא להגיע להפגנה הראשונה כדי לא לערבב פוליטיקה. תראה, השיקול הוא של הפוליטיקאי, הוא לא השיקול של הציבור. אין שום ספק שהפוליטיקאי מצד אחד רוצה להיראות, רוצה לקבל במה. מצד שני, ככל הנראה, ככל שהכל הוא ספונטני ויותר משקף את רוח הציבור, אז פחות מקום לפוליטיקאים להוביל. אבל אני כן אומר, אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד מההיסטוריה. אני מאוד מקווה שהממשלה הנוכחית לא תקבל, תפנה למפגינים ותגיד, אתם פרופלורים, אתם לא מעניינים אותי, אתם לא מפחידים אותי, אלא תתייחס. יש פה קהל אותנטי, שהוא מפגין והוא מביע את דעתו, וזה קהל חשוב, זה קול חשוב. אתה לא מקבל שזה התארגנות שמאל קיצוני, ממומנת בעמותות זרות? ברור שכן, ברור שכן, אבל בשביל זה יש במדינת ישראל עמותות. אוקיי. אני חושב שחשוב שתהיינה עמותות. לא, כי אתה אומר עמותה, אתה אומר התארגנות אותנטית, אז... ודאי, מה זה, אירוע כזה עולה כסף. ועמותות, בשביל זה הן קמות, בשביל לשרת את האזרחים, אבל שוב, אסור לנו לחשוב שזאת עמדת העם. כן. יש מיליוני אנשים שהצביעו, לממשלה הנוכחית, ויש לה כיוון, וצריך לתת לה הזדמנות, כמו שאמר דניאל, היא רק עכשיו התחילה. צריך לתת לה את הזמן לפעול,
יחד עם זאת, גם היא צריכה לא לדרוך לציבור על ה... לתפוס טרמפ על השאלה הזאת. בבקשה. תראי, אני שמעתי את לפיד, מנהיג המרכז, שמאל, משהו כזה, לא יש כזה, שאומר עכשיו אני מצטרף. איפה היית עד עכשיו? כמה זה? זה לא פארט-טיים, זה לא עבודה חלקית. פוליטיקה היא כל כולה אידיאולוגיה, ולכן... אני רוצה שנראה משהו רגע ביחד, אפרופו המשפט שלך, בוא נראה. מי שמגיע לכאן גם כן קודם לכן זה יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, הוא הולך כעשרה מטרים עם המפגינים ועשרה מטרים בחזרה לרכבו הביתה, כלומר אחרי הביקורת של השבוע שעבר, השבוע הוא הראה כאן הזדהות עם המפגינים, אך מיד הלך הביתה. אתה אומר דניאל, קשר בשיקול הדעת שהוביל לכך שהוא לא מגיע? נסיעה לפריז כולם עושים אותה. כן. אנשים נוסעים גם לאוסטרליה וגם לפינלנד וכל הדבר הזה. אחרי שהוא נפל, במצב שנתניהו חזר בגדול, והעם קיבל תפנית אחרת, באותו רגע הלך למסע ירח דבש עם אשתו. על זה, על זה הוא צריך לשלם את המחיר, עם אובדן המנהיגות שלו. שם טעות שאין לה מחיר. אבל אם שאל אותך מה, אסור לי לנסוע בחמישי עד ראשון? לא, אסור, לא אסור. בשבוע הראשון... זה, אנחנו פה במשבר נוראי בחברה הישראלית, כמעט על סף פילוג, מחלוקת שמזכירה את ימי הורדוס, מלחמות היהודים, שני מחנות, ובתקופה הזאת הוא הולך לעשות לבלות, בתי קפה, אל תפריע לי שנייה, רק אני אומר, ועכשיו הוא יצטרף, הודיע לכולם, מחר אני בא להפגנה, זה משהו שצריך להיות, אנחנו מתעסקים בזהות של החברה הישראלית. לא היה לנו זמן, אז עכשיו התעסקנו בדברים, היו נסיגות משטחים, היו... ועכשיו, סוף כל סוף נדע, אם אנחנו חברה חילונית או דתית, חרדית או משהו אחר, אבל הזהות הזאת מתגבשת בימים האלה. ברור. וכולה ברחוב. אני מוכרח, תראה, זה מצחיק שאני מגן על יאיר לפיד, אבל תראו, א', הפילוג בחברה הישראלית קיימת כבר כמה שנים, אנחנו 3.5 שנים של מערכת בחירות האלה לנו עכשיו, אז הפילוג לא התחיל היום. ומהפכות לא מתחילות מהמנהיגים, צריך לדעת, המהפכה הפמיניסטית, המהפכה, את יודע מה, הציונות, תיאודור הרצל היה סך הכל איזה אדם מהצד, הוא לא היה... המהפכות מתחילות מהציבור, ועם הזמן המנהיגים מצטרפים אליהם. מנהיגים בדרך כלל, וזה לא משנה אם זה מנהיגים פוליטיים או זה רבנים או... הם לא מובילים מהפכות. המהפכות מובילות העם. עכשיו, העם פה בא עם קול אותנטי ואומר מה שהוא רוצה לומר, ויש פה, אנחנו לא נהיה פה או מדינה דתית או מדינה חילונית, יש פה בחברה שלנו חברה חילונית וחברה דתית וחברה חרדית וחברה ערבית וחברה דרוזית, והם כולם חלק מהמרקם היפהפה של מדינת ישראל. ואוי ואבוי, אם אנחנו נדבר בשפה של או זה או זה, אנחנו צריכים לדעת לשמר את הפסיפס היפה, ההרמוני, המגוון של החברה הישראלית. אבל הגענו למבוי סתום. כלומר, אנחנו לא יכולים להמשיך יותר. לא הגענו למבוי סתום. ולכן אני אומר, יכול להיות שתידרש הכרעה פה, לאיזה כיוון אנחנו הולכים, למשל בתי דין רבניים. אני הייתי סוגר אותם. היום צריך הכרעה אחת, חתונות שיהיו בגוון אחד. אני לא רוצה רב. אתה יודע, יהיו שאומרו, אין הכרעה יותר... תחתן אותי, אני לא רוצה... אין הכרעה יותר ברורה ממה שהיה פה. הייתה הכרעה. אבל בשביל זה יש עם, וזה דמוקרטיה, העם יוצא נגד ההכרעה הזאת, תנו לו לרוץ עם זה. חד משמעי, זה הפגנות, זה באמת סימן לדמוקרטיה. יוצרות אווירה. בדיוק. טוב, דיברתם על מעורבות פוליטיקאים, בואו נדבר על עוד זווית של מעורבות פוליטיקאים, קטע מוועדת החוקה היום, הנה. אני רוצה למחות, כי לא שמעתי שאף אחד מחה על ההתנהגות של הנשיאה. הנשיאה שלנו קבלת החלטה בעניין שהוא פוליטי, בעניין של דרי. יש ערך לנראות. כאשר בתקופה שהיא כותבת פסק דין כל כך חשוב, ושיש לו כל כך הרבה משמעויות פוליטיות, היא נפגשת עם ציפי לבני, שהיא לא סתם שרת משפטים לשעבר, היא מובילת המחאה וזו זכותה, אבל זה לא זכותה של נשיאת העליון להיפגש איתה, ואם אני אדייק את עצמי, אסור לה להיפגש איתה. ובמקום מתוקן, הייתי שומע מקצה לקצה גם האופוזיציה שהייתה באה היום והייתה אומרת, אי אפשר כך, זה דבר שאי אפשר לעשות. היא צריכה להחליט את הנסיעה שלנו. דניאל, האם יש כאן טעם לפגם שמישהי שעסוקה היום במחאה האותנטית, כפי שאמרנו, נפגשת עם הנסיעה חיות, בשעה שחיות מתעסקת בדברים מאוד רגישים? אסתטית, אולי יש צדק בזה. היא לא הייתה צריכה להיפגש. כי זה נראה כאילו שהם משלבים, כלומר, משלבים כוחות, אופוזיציונים, חיות וציפי לבני. אבל
היא לא בשלטון, ציפי לבני. כבר שנים לא בשלטון. כלומר, היא אזרח כמונו, והיא יכולה ללכת להיוועד עם נשיא בית המשפט העליון. מה שיותר מדאיג אותי, מורן, זה, זה, זה תופעת אריה, סליחה, אריה דרי. תופעה שאין לה אח ורע, 40 שנה. הוא עוקב אחרינו, הוא נדבק בנו, הוא תופס אותנו, הוא מעצב את סדר היום, הוא קובע, הוא עושה הכל. עד מתי? עד מתי? עד מתי? ולכן אני אומר לך, האיש הזה חייב... אני אגיד לך עד מתי, כל זמן שמצביעים לו. לא מספיק, לא מספיק, לא מספיק. ההיגיון הציבורי מחייב שהאדם הזה עלוקה ציבורית. שנדבק לנושא לסדר היום. דרי, עלוקה ציבורית, הוא יאמר לך, ציבור שלם עומד מאחרי, שלח יודע, אותי למשימה. אני יודע, אבל נתניהו, צריך לדעת, שעם כל הכבוד, כל, איך הוא אמר, אני הולך לבקר את אחי? הוא קרא לו אחי. כן, אחי. כמובן שזה... כשאחי במצוקה אני מגיע. אחי במצוקה, אין יותר בוטה מהדוגמאות המטופשות האלה. הוא משווה אותו לאחיו שנהרג ב... ב ל, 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 זה פשוט דבר נורא. דרי, אין לו גבול. הוא חייב על כל מסע השחיתות הסדרתי הזה, לקחת בעצמו, מוסרית, אני יודע שאין שם מוסר, הוא לא עובד שעות נוספות אצלו המוסר, ולכן צריך שכוחות שס, שהם מצייתים לאיש הזה, מצייתים, ואני מתבייש כספרדי, הצייתנות היא לא באופי שלנו, ולכן אני אומר לך, זה דבר, הם צריכים להתעורר, שיבחרו להם מישהו אחר, אבל האיש סיים את חלקו. אני רוצה קודם כל להתחבר לשאלה הראשונה, כי תראו, אין ספק, אין שום חוק שאוסר על נשיאת בית המשפט אסתר חיות להיפגש עם ציפי לבני. אבל אחרי שכבר לפני שבוע, היא חטפה כזאת ביקורת על התקפה על שר המשפטים, והיא עכשיו בסכנה שהיא רוצה אימון לבית המשפט העליון. היא הולכת להיפגש, תחשבו אם נשיאת בית המשפט העליון הייתה נפגשת, עם אסנת מארק, שאגב אתמול קיבלנו מסמך טלוויזיוני מדהים ומרתק של הרעיון של איילה חסון איתה. אבל בוודאי שכל התקשורת הייתה אומרת, מה היא הולכת להתפגש עם פה? אסנת מארק היא גם לשעבר. אבל היא מסמלת משהו, וציפי לבני בעת הזאת מסמלת משהו, שאסתר חיות כנשיאת בית משפט עליון צריכה להיזהר כמו מאש. להיכנס לוויכוח הפוליטי. לגבי ההערה שלך... השאלה אם יש לה סיכוי לדבר בכלל, או להגיע לאיזשהו שיח עם מישהו מהמחנה של אסנת מארק, למשל. תראה, קודם כל, אני שמעתי את יריב לוין אומר שהתנהל פה דיון ממצה בכנסת, שבו ישמעו דעות שונות ונשמע את כל המנהיגים, ואני משוכנע שאם נשיאת בית המשפט העליון חיות תרצה להביע את עמדתה, היא תבוא, היא מוזמנת לכנסת, היא תוכל להביע ויקשיבו קשב רע לדברים שלה. אם היא באה כמטיפה בשער, כנוזפת, היא בדיוק נותנת את, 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 את ההוכחה למה שיריב לוין אומר, שיש פה איזשהו רשות אחת שרוצה להשתלט על רשות אחרת, ולכן היא חייבת להיזהר, בוודאי כשהיא עוסקת במשפט כל כך חשוב. אז יש כאן תמימות דעים שהיא לא הייתה צריכה להיפגש עם ציפי לבני, לעניין אריה דרי אומר, דניאל, זה כמו עלוקה, עלינו כבר הרבה שם. קודם כל, אני לא אוהב את הכינויים האלה, אריה דרי הוא גם מנהיג אותנטי של חלק גדול מהציבור. אני חושב שבעניין הזה הבג"ץ קיבל החלטה שהוא החלטה נכונה. למרות ש, תראו, אני מוכרח לומר בסוגריים, העלמות מס ועבירות מס, אני מכיר, בוא נגיד, הרבה מאוד אנשים בחברה הישראלית, כולל אלה שעומדים בביקורת על אריה דרי ובודקים אותו בציציות, שעושים פה ושם פולשטיק עם מס. למרות זאת, איש ציבור כמו אריה דרי צריך היה להיזהר במאה זהירויות. ובג"ץ קיבל החלטה נכונה. לא החלטה פוליטית, לא החלטה מגמתית. להרחיק אותו מהממשלה. להרחיק אותו, כן, מכיוון שאתה לא יכול לשחק אותה מול בית משפט, להגיד שאתה הולך לפרוש ויומיים אחר כך לחזור. זה לא הולך, ואני חושב שההחלטה של בג"ץ הייתה הכרחית. יחד עם זאת, צריך בהחלט להיזהר ברגישות. האיש מייצג קהל גדול מאוד, וצריך לדאוג שהוא לא ייפגע הקהל שאותו הוא מייצג. הוא לא ייפגע, הוא לא ייפגע, אני אומר לך, כספרדי, הוא לא ייפגע. אני שמעתי אותך לפני רגע, אומר שהמדינה צריכה להיות חילונית. אני עוד לא התחלתי, לא היה לי סיכוי להצביע ש"ס, כי לא נתנה לי הזדמנות. כי כל פעם השחיתויות של אריה דרי מונעות ממני, אני באמת להצביע ש"ס. אבל בגללו אני לא יכול להצביע ש"ס. מה שאני אומר, הרב עובדיה היה כאן. הרב עובדיה היה באמת האור הגדול של הספרדים. הוא הרחיק אותו לעשר שנים, כי הוא עלה על אופיו המהטל הזה, המתעתע הזה, אני לא רוצה להגיד המשחיץ. אבל דניאל, מתי אנחנו הפסקנו להתייחס להכרעת הציבור כאל דבר שחייבים לכבד אותו? הציבור הצביע לש"ס, ש"ס הוא הדבר היחיד שנשאר לספרדים, אני אומר את זה בצער גדול, אין להם הרבה פה, חוץ מש"ס.
בלי שס הם היו כמו חול המדבר. הם פשוט, שס מייצגת את הטענות הכי אמיתיות שלהם. ולכן שס יש לה מקום. אבל עם מנהיג אחר. אוקיי, אני רוצה להספיק עוד נושא אחד איתכם. בואו רגע נדבר על החרמת הציונות הדתית, את ישיבת הממשלה. הנה דברים שאמרה הבוקר השרה אורית סטרוק. מה זה עוצרים? אנחנו אומרים, עוצרים, כרגע עצרנו. אנחנו כרגע לא מגיעים לישיבת הממשלה. עד מתי? ואנחנו אומרים לראש הממשלה, אדוני, תעשה סדר, כי מי שחתום מולנו בהסכם הקואליציוני זה לא השר יואב גלנט. באופן מפתיע זה ראש הממשלה. אתם תחזירו לי שירות ממשלה שיקרה מה? אז מתי אפשר להפנות לראש הממשלה שהוא חתם מולנו על הסכם? כן, עד כמה יהודה אתה רואה פה מסלול התנגשות? מצד אחד אנשים אידיאולוגיים שלא יכולים לסבול מראות של פינוי מאחזים, ומצד שני נתניהו שאומר באופן חד וברור, הכל יהיה בתיאום ובאישור מראש. לא מסלול התנגשות, אין ספק שיש פה הורדת ידיים, אין ספק שהמפלגת הציונות הדתית קשובה לקהל שלה מהשטח, היא לא רוצה לראות פינויי מאחזים. מצד שני הממשלה שמאוד רוצה להכשיר את ההתיישבות הצעירה, אבל גם היא יודעת שהיא צריכה לפעול כחוק וכסדר, ולכן הצעד הזה הוא בהחלט צעד של סוג של איזשהו אמירת מנהיגות והקריצה לעבר הקהל. נתניהו וגלנט יצטרכו לשים על השולחן ולהגיע להבנה שאי אפשר להפתיר כדי אשתקד, אי אפשר שכל היום יפנו התיישבויות יהודיות וכל ההתפשטות הפלסטינאית בשטחי C תימשך כמו ש... אין ספק שצריך פה שינוי. כן. ויחד עם זאת, בוודאי זה לא פיצוץ. זה לא פיצוץ. אז עדיין, אני רוצה לשאול אותך, הבוקר דיברתי עם דניאלה וייס, והיא אומרת, יהיו כאן הרבה חומשים ואביתרים ויקום מאחזים, והנה אני מטריעה ומודיעה מעל הבמה הזו לראש הממשלה, זה יהיה מתואם איתך באמצעות התקשורת. השאלה אם הדבר הזה יכול באמת לאתגר אותו יותר מכל דבר אחר. אני לא יודע אם יש לו כוח פוליטי כדי לעצור את התקפי הטירוף האלה, להקים התנחלויות ומאחזים מתי שרוצים. יש בצרפתית ביטוי שנקרא raison d'état, צדקת הדרך של המדינה. לא יכול להיות שסטרוק, עם כל המשקל הסגולי שלה, תגיד, מעכשיו אנחנו מתחילים מאחזים. מדינה צריכה להתנהל, מורן, אי אפשר, מישהו צריך להגיד מה מותר, מה אסור. כרגע, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. במובן הזה, אני מקווה שנתניהו יהיה מספיק כוח כדי לומר מה מותר, מה אסור, ומתי. ואני מקווה שתקום כמה שיותר התיישבות, כי זאת צו השעה, תנופת התיישבות ביהודה ושומרון. דניאל בן סימון. בעבר. חברי הכנסת שעבר, היה לי לא נגיד לכם כרגיל, תודה רבה. מתמתן, אני בהלם. זה אדם אחר, זה לא מה שהכרת. אבל הערת פעמים. אנרגיות חיוביות לכולם, גם לכל הצופים וגם לכם. תודה רבה לכם. יפיתכם, ועכשיו אומרים, יש לנו, אומרים שלום לאדר לוריה. שלום אורן, אז סוף שבוע נעים ודי שמשי עבר עלינו, לי בנימה אישית זה היה ממש חלום לקבל כזאת שמש באמצע החורף, אבל אנחנו לא כאן כדי לדבר עליי, אז בניגוד לשמש שלנו, שר החוץ אלי כהן, במסגרת התפקיד שלו כמובן, הוא מטייל לו בעולם, והגיע בסוף השבוע לוועידת המנהיגים הבינלאומית בדאבוס, וחם לא היה שם. תאמינו לי, קר כאן, מתחת לאפס. אני מרגיש גאווה גדולה וזכות גדולה לייצג אתכם. אנחנו כאן לחזק את המדינה, לחזק את היחסים ולעשות רק מה שטוב במדינת. איזה יופי, זה שר חוץ, לא קשור אליך כל מה שקורה במאחזים, כל מה שקורה עם פיטורים. כן, ישיבת ממשלה, דרי, לא מעניין, נראה שסך הכל הוא נהנה. והאמת שקצת הרמתי להנחתה, כי אני רוצה לשאול כמה את מרוצה מהעבודה העיתונאית שלך. טוב, אם אני צריכה לעלות תשובה שלא תסבך אותי, מרוצה מאוד. מרוצה, יפה. אז זהו, אם תחשבי אי פעם אולי לחצות את הקווים, קצת אולי לפוליטיקה, אז בואי תהיה את חבר הכנסת משה קיני טורפז מיש עתיד, נותן לנו הצצה איך נראה רעיון עבודה אצלו בלשכה. אומר, אז למה אתה רוצה להיות יועץ פרלמנטרי ולמה דווקא אצלי? נראית לי עבודה מאוד משמעותית, ועקבתי אחרי הפעילות שלך ונראית סופר חשובה ומעניינת, אז החלטתי לנסות. איפה היית בצבא? בגבעתי, קצין בצבא. יפה. יש לך שאלה גם אולי? בטח. אם כמובן נתקבל, מה אנחנו הולכים להתעסק מבחינתך בחינוך למשל? חינוך זה התחום הכי חשוב. תראה, קודם כל יש לנו רפורמת חינוך מיוחד לתקן אותה. סוגיית שכר המורים, אחד
חייבים לעסוק בזה, אנחנו עברנו משהו לא פשוט. נשמע ממש טוב, אז אתה יודע להגיד לי אולי מתקבלתי, מתי אני מתחיל? בוא אני אחזור אליך, בסדר. כן, זה מה שנקרא אותנטי לחלוטין, לא נגענו. ועכשיו נעבור לכניסה של הרמטכ"ל החדש, הרצי הלוי לתפקיד, ולכבוד זאת, שר הביטחון והרמטכ"ל לשעבר בני גנץ, מארח אצלו בטיקטוק, כן, אצלו בטיקטוק, הוא מארח רמטכ"ל לשעבר אחר, וביחד הם שולחים להרצי ברכות וגם המלצות. ברוך הבא לטיקטוק, זה העולם. מה דעתך, בני? זה הגיע לפור יו? למה? רק לפור יו? בוא נשים אותו בתוך הרילס. מה זה רילס? תגיד לכם, אני 20. אני 21? ואנחנו רוצים לדבר ל-22. וגם ל-23. בעייתי, בעייתי, לא? בעייתי, אתה צריך להתחיל לפור בדים, ומה נופשים? וגרביים, וזה כל מיני דברים כאלה. עדיף שתתית תקבל מצנחן, אני גולן שישאל הרצי, זאת אומרת, אוקיי, אתה רמטכ"ל ויש לך אדם על הראש, אבל שמור על עצמך גם. הסרטון מעולה, האמת. כן, מה שנהיה מהטיקטוק של בני גנץ זה באמת אין לתאר, אבל יפה, אהבתי מאוד. ונסיים עם חברת הכנסת מירב בן ארי מיש עתיד, שבזמן שחבריה לאופוזיציה יוצאים להפגין ככה בכיכרות, היא נמצאת בטיול בדובאי, מטעם מסע שטח נשי, וכך זה נראה. אבל בואי ניקח ימינה יותר, לא? עכשיו את כבר על הדרך. סבבה. תנסי. אדר, הבררת לנו את החדשות היום, אין לתאר. שמחתי, ואנחנו מפרגנים לכולם כמובן, ושיהיה המשך שבוע טוב. תודה רבה, אדר. זהו זה, עד כאן לתוכנית הזו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו החדשות עם יעקב אילון, שלום יעקב. שלום לך מורן, חדשות לא מפסיקות לרגע כמובן, והנה אנחנו עם הכותרות.